טוב. אז... אוקיי, שיעור אחרון בלייזרים. בעצם במהלך הקורס עד עכשיו, מי יכול לעשות לנו חזרה מהירה מה היה? התחלנו ממך שתי רמות. עוד לפני זה. אינטראקציה של אור וחומר. מה? היה לפני זה אינטראקציה של אור וחומר. נכון, אינטראקציה של אור וחומר. כן. מודל אורנס, קרנת גוף שחור עשינו בתרגול גם. אוקיי, ואחר כך? מודים. מודים, זה קצת יותר מאוחר. אחרי השתי רמות? היה 3 ו-4 רמות גם. 3 ו-4 רמות, שמה מיוחד בהן? ששם אפשר לעשות באמת את ההיפוך אוכלוסין, ב-2 אי אפשר. נכון מאוד. הלאה, מה אחר כך? דיברנו על הרחבות הומוגנית, לא הומוגנית. אוקיי. כן. ואז מודים, נכון. כן. דיברנו על משוות הלייזר. דיבר. אוקיי. בסוף גם נגענו ב-Q-Switching? נגענו ב-Q-Switching בסוף. אוקיי. דינמיקה של לייזר. כל האלה. יפה מאוד. אז סך הכל למדתם הרבה עד עכשיו. אני מרוצה. ובשיעור שעבר דיברנו על ה-Q-Switching באמת. ה-Q-Switching היה מצב שבו, שבו אנחנו בעצם מטעינים את הלייזר בהרבה אנרגיה, בפאמפ מפאמפים את הלייזר, ואז בבת אחת הכל משתחרר. בבת אחת אנחנו משנים את ה-Q-Factor של הלייזר, אוקיי? ועשינו את זה על ידי משחק עם... בעצם עם הלוסס בקוויטי. זאת אומרת, אנחנו מכניסים הרבה לוסס בקוויטי, ואם אנחנו עושים הרבה לוסס בקוויטי, אז אין פליטה מאולצת, יש רק פליטה ספונטנית, והפליטה הספונטנית הרי היא מאוד איטית. ובגלל שהפליטה הספונטנית היא מאוד איטית, אז אנחנו יכולים להעלות את הגיין ולגרום להיפוך אוכלוסין יותר ויותר גדול, ולהעלות את הגיין יותר ויותר, בלי שהאור בא ומוריד לנו את כל האטומים למטה. ואז בבת אחת אנחנו מורידים את הלוסס, והופכים את הגיין לטוב, ועשינו את זה על ידי איזשהו אמצעי מכני, או על ידי משחק של המראה למשל, או על ידי איזשהו אמצעי, או שאטר למשל, או על ידי אמצעי אלקטרו-אופטי, כמו איזשהו פוקט סל שמשנה את הפולריזציה, ואז אנחנו יכולים להעביר אור או לא להעביר אור, או על ידי אקוסטו-אופטיקל מודולייטור, שהחיסרון שלו שהוא יחסית איטי, גם האקוסט, גם המכני הוא יחסית איטי, וגם מכניס רעשים, והאלקטרוני הוא די טוב, הוא 10 ננו שנייה. דיברנו גם על האפשרות של הסאטורבל אבזורבר, אבל זה ממש נגענו בקצרה. ואז פיתחנו את המשוואות של הקיוסוויץ', וראינו שמה שקורה שם באמת זה שיש עלייה של, של הגיין עד לאיזושהי סטורציה, והוא מחכה בעצם שנפתח את ה... שאטר, או שנעשה את ה-Q-Switch, ואז ברגע שאנחנו עושים את ה-Q-Switch, הלוסס יורדים, ואז קצת זמן אחר כך מופיע הפיק הגדול, ודיברנו על גודל הפיק, על העוצמה של הפיק סך הכל, על גובה הפיק ועל הרוחב של הפיק, וראינו שבעצם רוחב הפיק, בעיקר כשהיחס שם מאוד גדול בין הגיין בהתחלה לגיין בסוף, ראינו שהרוחב של הפיק הוא פחות או יותר טאו-סי, שזה זמן החיים בקוויטי. והבנו את זה שזה בעצם אומר שאני לוקח את כל האנרגיה שנמצאת בגיין ואני פשוט מוציא אותה בבת אחת, הכל יוצא לתוך הקוויטי, אז הכל הופך מאלקטרונים לפוטונים, ויש לי המון המון פוטונים בקוויטי, ואז האורך של הפולס, בעצם האורך הזמני של הפולס זה בעצם כמה זמן לוקח לפוטונים האלה לצאת מהקוויטי, שזה טאוסי. טאוסי אומר מה זמן החיים בקוויטי. אז אם שפכתי לתוך הקוויטי המון המון פוטונים, והם עכשיו יוצאים, הם לא יוצאים כולם בבת אחת, כי יש להם זמן חיים מסוים בקוויטי, ולכן רוחב הפולס יהיה טאוסי. אוקיי? הגיוני? כן. בסדר. יפה. אז זה מה שדיברנו. כמו שאתם רואים, המצב הזה הוא מצב, וקראתי לזה פטיש. קראתי לזה פטיש, כי זה באמת זה מה שזה, זה לא... זה פשוט לקחת את כל האנרגיה ולהוציא אותה בבום. ואין פה עניין של הכמעט, כלומר, יש קוהרנטיות, מן הסתם זה עדיין לייזר, זה עדיין יחסית צר, אבל
זה לא יותר מדי מתוחכם הדבר הזה, ה-Q-Switch, אוקיי? ה-Q-Switch הזה הוא מנגנון די פשוט, די רובסטי, קל לעבוד איתו, ונורא קל לשרוף איתו אופטיקה. כי Q-Switch זה באמת המון אנרגיה שיוצאת, בפרק זמן קצר, ואם יש אפילו טיפה בליעה על אחת מהמרות, כי נגעת בה בעיקר עם היד, והשארת עליה טיפה שומן, אז המרה נשרפת ב-Q-Switch. ואז צריך להזמין מרה חדשה, ואז צריך להיכנס למערכת המשוגעת של האוניברסיטה, ואז אתה מקלל כל רגע שאתה... אז לא רוצים, לא רוצים לעשות את זה, כן. יש את הקיוסוויץ' הזה בתוך מכשירים שונים, כלומר... משתמשים בקיוסוויץ' הזה בהרבה מכשירים, יש את הקיוסוויץ' הזה בכמה מכשירים, כמו שדיברנו על הלחמות או על חיתוך, או לחרר דברים, לקדוח בדברים עם לייזר, משתמשים בקיוסוויץ' להפיל קטיושות, עדיף עם קיוסוויץ'. זה פטיש, וכמו כל דבר, יש לו יתרונות. כן, אבל אם הוא נמצא בתוך מכשירים, אני מניחה שבנו על זה, זה מערכת הגנה שלא תגרום למכשיר להתקלקל. כן, לא נותנים לסטודנטים לגעת במרות, אוקיי? בגדול. שומרים על המרות נקיות, שומרים על האופטיקה נקייה. כן, צריך לשמור על האופטיקה נקייה בדברים כאלה. אחרת זה עושה בעיה. סיבים נשרפים, זה לא נעים. הדבר הזה. כאילו סיב נשרף, אני לא מדבר על הקצה של הסיב נשרף, אלא הסיב פשוט נשרף לכל האורך. כאילו הפולס הולך בתוך הסיב ופשוט שורף את כולו, ולא, כאילו כל הסיב אחר כך צריך לזרוק אותו לפח, ואז יקנות סיב חדש, וזה אומר עוד פעם, להיכנס למערכת של האוניברסיטה ולעבור את הגיהנום הזה. מזל שיש את חמוטל. באמת, אני ניסיתי להזמין כמה פעמים, כשחמוטל לא הייתה, הייתה בחופשת לידה, ניסיתי להזמין כמה פעמים, פשוט כל מה שרציתי להזמין, פשוט חיכה לה 9 חודשים עד שהיא תגמור את החופשה. 9 חודשים? כי יצא לפני וזה, ופה ושם, אולי 6, לא זוכר כמה זמן. זה הרגיש לי כמו 3 שנים, זה בטוח, אוקיי? המערכת, אוקיי, שנייה, אני רוצה לדבר משהו. אז המערכת המזעזעת, הכי מזעזעת שאי פעם כתבו, כי לדעתי כל מסך שם נכתב על ידי קבוצה פיתוח אחרת, בלי שהם מחליטים משהו קבוע, כלומר, לפעמים אתה צריך ללחוץ אישור, לפעמים אתה לא צריך ללחוץ אישור, לפעמים ברגע שמילית שורה ולחצת אנטר, אז השורה הבאה מתמלאת, כאילו, מופיעה אוטומטית, לפעמים לחצת אנטר, אז השורה נמחקת. כלומר, בכל מיני מסכים זה פשוט, ואין לך, אין שום אינטואיציה לגבי מה צריך לעשות עם המערכת הזאת, אבל אחרי שהצלחת להזמין פעם אחת, אז אם באותו יום אתה צריך להזמין עוד פעם, זה יבוא לך יחסית בקלות. מה הבעיה? הבעיה היא שאני הייתי מזמין פעם בחודש, אז כל פעם אתה שוכח מההתחלה, ואז באמת אחת המערכות המזעזעות שיש. במילואים שלי, פגשתי בחור מחברת מטריקס, שהוא מנהל מוצר בחברת מטריקס, שהוא היה אחראי על הפיתוח של של המערכת הזאת, אמרתי לו שזה טעות שהוא מספר לי את זה כשיש לי נשק חם ביד. אוקיי. אז אם אנחנו אומרים שזה פטיש, Q-Switch, עכשיו אנחנו מדברים על mode locking. Mode locking יותר דומה לסכין מנתחים. אוקיי? mode locking של לייזר. זה עדיין מוציא פולסים קצרים, בעוצמה גבוהה, אבל קודם כל מדובר על פולסים הרבה יותר קצרים, ועוצמות הרבה יותר גבוהות ממה שהיה ב-Q-Switch, מבחינת פיק פאוור, כי אני לוקח את הפולס, אז אולי מדובר על במקום פולס אחד כל 20 מיקרו שנייה, מדובר על פולסים כל 10 ננו, אוקיי? אז הפולסים האלה הם הרבה יותר צפופים, אבל אם קודם הרוחב של הפולס ב-Q-Switch, הרוחב של הפולס היה טאו C למשל, והם מגיעו כל כמה מיקרו שניות, עכשיו אנחנו מדברים על פולסים שמגיעים כל cavity round trip. זאת אומרת, בעצם בתוך ה-cavity, במקום שיוצא כל הזמן הלייזר, יש פולס שהולך וחוזר.
כל פעם שהוא עובר דרך הגיין הוא מתחזק, הוא פוגע במראה, הוא מוציא חלק החוצה, חוזר עוד פעם עובר דרך הגיין, מתחזק. אז זה בעצם פולס אחד שהולך הולך וחזור. אוקיי? אז בתוך ה... אז המרחק ביניהם בעצם הוא טאו סי. לא טאו סי, שנייה, המרחק בין הפולסים האלה, מבחינת זמן. אז מה, הוא בעצם, אוקיי, בואו נדבר על מרחק. המרחק בעצם זה שני אל, כש-אל זה המרחק, זה הגודל של הקוויטי, אוקיי? אז המרחק בין הפולסים האלה זה שני אל, אז הזמן שלהם הוא מן הסתם, מהירות האור חלקי זה, אוקיי? סליחה, זה חלקי מהירות האור, זאת אומרת שהזמן הוא שני אל חלקי T, זה הזמן. אבל הרוחב של הפולסים הוא הרבה יותר קצר. אם הרוחב פה היה לנו טאו סי, הרוחב פה, אנחנו מדברים על בעצם שימוש בכל הבנדוויז, מי עושה פה רעש? אוקיי. שימוש בכל הבנדוויז של הלייזר, איך אני עושה שכל מי שנכנס יהיה אוטומטית על השטק. מיוט אפוננט. הנה ככה. זהו, עכשיו מי שיכנס עם מושתק. אז אנחנו מנסים לנצל את כל הבנדוויז של הלייזר כדי לעשות את הפולס כמה שיותר צר. למדתם טרנספורם פוריה. ככל שמשהו יותר רחב בתדר, הוא יותר צר בזמן. אנחנו רוצים אותו צר בזמן? אנחנו רוצים אותו צר בזמן, אנחנו רוצים את זה הכי הכי קטן שאפשר. כי אם הוא הכי קטן שאפשר, הוא יהיה גם הכי גבוה שאפשר. כי אני לוקח את כל האנרגיה ומקווץ אותה לזמן קצר. ובאמת מגיעים פה ל-10 פמטו שניות. אוקיי? כמה זה טאו סי? אמרנו ננו שניות, פה זה פמטו שניות. אוקיי? פי מיליון. יותר צר. אז אנחנו מקבלים משהו שהוא מאוד חד בזמן, במרחב. זה פולס שהוא קצר. הפולס עצמו, האורך של הפולס באוויר, כשהוא עף, הרוחב שלו הוא כמה פעמים סייקלס, הוא כמה מיקרונים. זה הכל. שם יש אור בכל השאר חשוך. אוקיי, אז מקבלים משהו שהוא, בגלל זה אני קורא לזה סכין מנתחים. זה מאפשר לעשות דברים שבעצם אף טכניקה אחרת לא אפשרה. גם בגלל שהעוצמות גבוהות, גם בגלל שהזמן קצר. יש דוגמה, למשל, שבתחילת המאה הקודמת, לא ידעו האם סוס, כשהוא דוהר, יש נקודת זמן שבו כל הרגליים שלו באוויר. אוקיי? הסתכלו על סוסים דוהרים לא יכלו להחליט את זה. ניסו להסתכל בכל מיני מצבים, ניסו לעשות כל מיני טכניקות, אבל לא הצליחו. מתי באמת הצליחו סוף סוף להוכיח שיש נקודת זמן שבה הסוס כל הרגליים באוויר, כשהמציאו את המצלמה. נכון, המצלמה. וספציפית, את הפלש של המצלמה. כי הפלש זה אור של כמה באמת עשרות או מאות ננו שניות, ובעצם הוא שומר, ואז המצלמה רגישה רק לזמן שהאור הזה קיים. כשלא היה פלש, היית תלוי בשאטר, במהירות של השאטר, והשאטר הוא מכני, אז הוא קילו הרץ לכל היותר, אז אפילו לא, כאילו, בדרך כלל אנחנו מדברים על מילי שניות, על עשרות, אם לא מאות מילי שניות, אבל זה לא מספיק בשביל לקלוט את המצב של הסוס. אז כשהמציאו את הפלש, שאפשר באמת לעצור את הזמן, אז למדו דברים חדשים. ככל שהפלש יותר קצר, אתה יכול לעצור את הזמן ולראות אירועים יותר ויותר קצרים בזמן. פמטו שניות זה כבר זמן שמאפשר לראות התנהגות של תרכובות כימיות. תוך כדי שיש לך אטום אחד ואטום שני והם מתרכבים להיות מולקולה, התהליך הזה קורה בפמטו שניות. בעזרת פלשים כאלה, אפשר לראות את התהליך הזה בריל טיים ולראות איך הוא קורה, למשל.
דוגמה. אז זה למשל דוגמה אחת שאפשרה העובדה שהפולס הזה מאוד קצר. העובדה שהפולס הזה הוא מאוד חזק, אפשרה לי לבצע מניפולציות לא לינאריות לאור. אנחנו רגילים לזה שאם אני לוקח לייזר אחד, נגיד, ומאיר לפה, ולוקח לייזר שני ומאיר לפה, אז הם לא מדברים אחד עם השני. לייזרים בדרך כלל לא מדברים אחד עם השני, פוטונים לא מדברים אחד עם השני, בגלל זה כל כך נוח לנו לשלוח פוטונים מצד אחד של העולם לצד שני בתוך סיב אופטי, ולשלוח הרבה מידע בתוך אותו סיב אופטי בלי שהצ'אנלים השונים יפריעו אחד בשני. אבל אופטיקה לא לינארית יכולה לגרום לזה שפה ייווצר אור שלישי, שנוצר כתוצאה מאינטראקציה של שניהם, אבל זה קורה רק בעוצמות מאוד חזקות. בגלל שאנחנו מגיעים למצב שזה פי מיליון יותר צר, אז זה גם הרבה יותר גבוה. ואם זה הרבה יותר גבוה, אז העוצמה הרגעית היא כל כך חזקה שיכולים להיווצר אירועים כאלה. לא רק שיכולים להיווצר אירועים כאלה, הם יכולים להיווצר בסיכוי די גבוה. אהלן. אנחנו באמצע שיעור. אני יכול לעשות שנייה פאוז ונדבר. בוא נעשה שנייה אחת. רצית לשאול אותי משהו? לא, לא רציתי לשאול. אם אתה, שאלתי לך את הגרף, יש בו את הספקטרום, מה הוא רצה? את הספקטרום ואת זה של של הסיגנל והפעם, והאיילר פשוט הוא כל פעם זז, אז לא עשינו אותו ביחד. כי הרי זזנו את הפעם, נכון, בניסוי של הזה. אז יש עוד ספקטרום של האיילר. אז יש הכל? נתת לי את כל מה שהייתי צריך? אני מקווה שזה מה שהיה גם בניסוי לא של הטופיקה. אני צריך אבל לראות, טוב, אני אסתכל על המספרים וצריך לראות שהכל מסתדר. כן, אז אם יש... האורחים שהכל מסתדר. כנס לאוברליסט, תסתכל מה כתוב שם. כדי לראות שהכל בסדר. טוב. מה עם הניסוי? כן, סיימנו עם שלו. מה עם שלך? באמת? עם ה... וזה לא הולך לצאת בקרוב. אנחנו צריכים... אז בואו נקנה אחד. אבל כל שאתה לא מדדנו איזה... כמה זה עולה? אני חושב שיש לנו עכשיו, חמוטל אפילו רוצה שנוציא את הכסף של הקמין. אלא אם כן אתה רוצה לעשות את הקמין. הקמין אתה חייב, ונצליח עם גאוי. הזמנתם אותם? לא. אם אתה רוצה, אפשר להזמין, כאילו אם אתה אומר, נזמין אותה, נזמין אותה. מתי צריך לתת לקמין את התוצאות? אני לא יודע, בגלל כל הקורונה, אז הכל נתחם. אבל פעם שעברה שעשינו את ה... פעם שעברה שמדדנו עם האיניסטה, אני רשמתי איזה גדלים אני צריכה, ואני חושבת שכן ביקשנו מחמותה להזמין את ה... את הפילדר הקבוע, נכון. כן, אולי אפשר לעשות את הפילדר הקבוע. אז תבדקו את זה. בסדר. כן, זה היה צריכה לעשות את זה. אוקיי, בסדר. אני בעיקרון הייתי גישה למחשב. אז תבדוק שהאוברליף, תקרא, תעבור עכשיו על האוברליף כשאתה פה, אוקיי, שלא תגלה כשאתה בבית, כי היום צריך להגיש את זה. היום. אוקיי, מצטער על זה. אפשר רגע לחדד איזושהי נקודה? כן. כשאתה אומר אורך, אתה מתכוון תמיד לזמן, ברוחב זה במרחב, נכון? עוד פעם, כשאני אומר... אורך, הכוונה לאורך בזמן, ורוחב, הכוונה לרוחב במרחב. וואי, לא נראה לי שאני כל כך עקבי. זה תלוי... תלוי בקונטקסט של מה שאני מדבר עליו. אם לא ברור, תשאלו, בסדר? אני לא יכול להתחייב על זה. תראה, אורך זה גם בזמן וגם במרחב. כן, עקרונית כן, אבל... יש לו זמן מסוים שהוא חי, והזמן הזה שהוא חי, זה גם אם הוא עף באוויר, או בתוך סיב אופטי, אז יש לו גודל מסוים במרחב שהוא תופס. אז שני הדברים האלה הם ביחד. זה לא שמשהו קצר בזמן, אבל הוא לא קצר במרחב. אם הוא קצר בזמן, הוא גם קצר במרחב, ולהפך. תלויים אחד בשביל. רוחב, אני מתכוון לרוחב ספקטרלי, אבל אני אגיד רוחב ספקטרלי. אני אשתדל להיות ברור. אם אני לא, אז תגידו לי, אוקיי? עכשיו נגיד, כשדיברת על הרוחב, התכוונת לרוחב ספקטרלי, או שלרוחב תכלס? כשאמרתי פמטו סקנד?
לא, כשדיברת על הפיק פאוור, שככל שהוא יותר צר, אז... ככל שזה יותר צר, כן. ככל שאני לוקח את האנרגיה ואני מקווץ אותה במרחב, או בזמן, אז הפיק פאוור עולה. אז זה לא רוחב ספקטרלי. זה רוחב... לא, זה לא רוחב ספקטרלי. אבל כדי לעשות את זה, אני דווקא צריך שזה יהיה כמה שיותר רחב בספקטרום. כמה שהספקטרום... כמה שהספקטרום יותר רחב, ככה מקבלים פולס יותר צר, כי זה אחד טרנספורם פוריה של השני. אוקיי, סבבה, תודה. בבקשה. אני שואל שאלה? כן. הטאו שהוא שני על חלקי C, שזה המרחק בין הפולסים. כן. מה סדר הגודל שלו? ננו שניות? נגיד שאלו 5 מטר. נגיד שזה סך הכל 5 חלקי C, אבל אנחנו נמצאים בסיב אופטי, סדר גודל של 10 מטר חלקי C, זה מידה טובה. כמה זמן לוקח לאור לעבור 10 מטר? בשנייה האור עובר את זה. סליחה, בננו שנייה. בננו שנייה האור עובר את זה. האור עובר 30 סנטימטר בננו שנייה. אז 3 מטר זה 10 ננו שניות. אז 10 מטר זה... אז זה בינינו שניות, המרחק בין הפולסים. כן. כי פה, ב-Q-Switching, אמרת שזה כל כך מיקרו. נכון. מיקרו שניות. ופה זה כל ננו שניות. זאת אומרת שגם יהיה יותר צר, וגם הפולסים יבואו יותר, כאילו, בתדירות יותר גבוהה. נכון, נכון. והם מגיעים מדויק. בניגוד ל-Q-Switch, שאין לך באמת שליטה, אין לך באמת שליטה מתי הפולס מגיע. ראינו שברגע שאנחנו מורידים את הלוס, עובר קצת זמן עד שהפולס מופיע. אוקיי? ויש פה איזשהו... אנחנו לא באמת יודעים במדויק כמה זמן יעבור, וגם פה הפולס הוא יחסית רחב. כל הדברים האלה אנחנו לא יודעים. פה אנחנו יודעים במדויק מתי הפולס מגיע. הפולס מגיע כל ראונד טריפ. אפשר למדוד עם זה זמן. יש שעונים אופטיים שמבוססים על זה. אז... רגע, אבל איך עושים את זה? כמובן לא כן. עוד לא דיברתי על זה. אני רק נותן לכם ספוילר למה אנחנו מגיעים אליו, ועכשיו אנחנו נדבר איך זה קורה. מוטי. אוקיי? כן. הבנתי למה פולסים הרבה יותר חדים בזמן, בגלל שהוא בעצם יוצא החוצה כל ראונד טריפ, אבל למה העוצמה שלו יותר גבוהה מאשר Q-Switching? הפיק פאוור יותר גבוה. כן, כי באינטואיציה שלי נראה לי שאם הוא כל, הרי מה שבונה את העוצמה זה ככל שהוא עובר יותר פעמים בתוך המהוד. ואם הוא אם כל ראונד טריפ הוא כבר יוצא, אז הוא כאילו לא נבנה, אז למה זה דווקא יותר טוב מ-Q-Switching? קודם כל אנחנו מסתכלים על steady state, אחרי שכבר יש לנו פולס שכבר הגיע, נגיד הפולסים הראשונים הצודקת, הם נגיד חלשים, אבל הם עוברים עוד, הוא מוציא קצת, אבל הוא מתחזק יותר, מתחזק יותר, מתחזק יותר, עד שהוא מגיע ל-steady state, שבו יש לו גובה קבוע, וכל פעם הוא עושה round trip, וכל פעם יוצא החוצה קצת, ומה שנשאר בפנים, אז הולך שוב ועובר דרך ההגברה. אז בעצם אם מסתכלים על זה ככה, הוא עושה הרבה הגברה. אבל יותר מזה, את צריכה לזכור שבסופו של דבר הלייזר מוציא את כמות האנרגיה שאני מכניס לו. זאת אומרת, אני יכול לבדוק כמה חשמל אני מכניס ללייזר, מה האנרגיה שאני מכניס ללייזר, ומה הוא מוציא. ובשניהם אני מכניס את אותה כמות אנרגיה, אני מכניס נגיד 100 מיליבט. זה כמות החשמל שאני מכניס ללייזר, 100 מיליבט. אז יוצא לי 100 מיליבט אור. פה יוצא לי 100 מיליבט אור, אם אני מסתכל בלייזר, יוצא לי מיליבט אור בפולסים שהם יחסית ארוכים, ופה יוצא לי 100 מיליבט אור בפולסים שהם הרבה הרבה יותר קטנים. הממוצע, כן, הממוצע, אם אני אקח, ישים פה דיטקטור איתי, אז אני אראה פה 100 מיליבט. אם אני אשים פה דיטקטור איתי, אני אראה 100 מיליבט. אבל פה 100 מיליבט האלה מקובצים על פני פולס מאוד גבוה, ופה 100 מיליבט האלה על פני פולס יחסית רחב. הבנתי, אז הכוונה היא בעצם לעוצמה ליחידת זמן. כן. הבנתי. תודה. בבקשה. אוקיי. אז לזה אני קורא באמת איזמל מנתחים יותר. ואיך עושים את זה?
אז בשביל לעשות את זה, אנחנו עושים טרנספורם פוריה למשהו רחב, נכון? יש לנו ספקטרום רחב, ואנחנו רוצים לעשות לזה טרנספורם פוריה ולקבל משהו צר. אבל כדי שטרנספורם פוריה למשהו רחב יעבוד ויגרום לפולס צר, לא מספיק שהכל שיש לי ספקטרום רחב. אני צריך עוד משהו. ועוד משהו הזה זה הפאזה היחסית. אני צריך שהפאזה היחסית בין כל ה... בספקטרום תהיה קבועה. רק אם הפאזה קבועה, אז בעצם, אוקיי, איך אפשר לראות את זה? כי בעצם נגיד אני מחבר, נגיד אני מחבר קוסינוסים, בסדר? אז רק אם אני מחבר קוסינוסים, קוסינוס אומגה T, ועוד קוסינוס שני אומגה T, ועוד קוסינוס וכולי, ככה, רק אם אני עושה ככה, אני מחבר את כל הקוסינוסים, אז כל הקוסינוסים, איפה הם מקסימום? איפה המקסימום של כל הקוסינוסים? באפס. קוסינוס. באפס. תודה רבה. שמעת ממנו. אוקיי, המקסימום של קוסינוסים זה באפס. אז כל הקוסינוסים האלה, תהיה להם התאבכות בונה באפס. אוקיי? ואם תהיה להם התאבכות בונה באפס, זה בתנאי שהם כולם קוסינוסים, כלומר כולם באותה פאזה. אם הנקודה הזאת היא קוסינוס, והנקודה הזאת היא סינוס, והנקודה הזאת היא משהו באמצע, והנקודה הזאת היא משהו באמצע, והנקודה הזאת היא משהו אחר באמצע, וזה גם קוסינוס וזה גם וכולי, אני לא אקבל פולס שנבנה ופולס שהוא מאוד צר. אוקיי? אז אני צריך שהפאזה של כל התדרים תהיה קבועה כדי שהטרנספורם פוריה יעבוד. ועכשיו אנחנו יכולים לדבר על הפאזה שלהם, עכשיו זה לא באמת רצף, נכון? אנחנו יודעים שזה לונגיטודיאל מוד. נכון? זה, יש לונגיטודיאל מוד, כי רק תדרים שהם מספר שלם של אורכי גל בתוך הקוויטי יכולים להתקיים. אז יש בעצם מסרק של תדרים, רק תדרים שמקיימים מספר שלם של אורכי גל בתוך המראות, רק הם מתקיימים. ראינו את הלונגיטודיאל מודס השונים, את התדרים השונים, אוקיי? קראנו לזה, המרחקים שלהם זה דלתא אומגה, המרחק בין שניים, ואנחנו יודעים שדלתא אומגה למשל שווה לשני פאי חלקי זמן הראונד טריפ, בואי נקרא לזה TR, זה זמן הראונד טריפ, הזמן שעושים ראונד טריפ, שזה שווה פשוט לשני פאי C חלקי L, L זה אורך הקוויטי. אז בעצם אנחנו מקבלים פה מסרק של תדירויות. הספקטרום של הלייזר הוא לא רציף, אלא הוא בדיד. ועכשיו אנחנו רוצים שהפאזה של כל אחד מהלונגיטודיאל מודס האלה תהיה קבועה. ואם נצליח לגרום לפאזה של כל הלונגיטודיאל מודס האלה להיות קבועה, אז הטרנספורם פוריה שלהם, כלומר מה יקרה בזמן, בזמן נקבל פולס מאוד צר. ולכן אנחנו צריכים לעשות מוד לוקינג. אנחנו צריכים לנעול את המודים האורכיים השונים. שבמודים אתה מתכוון לפאזה שלהם? כן, אני רוצה לנעול את הפאזה שלהם, את הפאזה היחסית ביניהם, אני רוצה שהפאזה היחסית ביניהם תהיה נעולה וקבועה. אז זה מה שאנחנו רוצים לעשות במוד לוקינג. ואחת השיטות לעשות את זה, כלומר, אחת השיטות לנסות להבין את זה ולראות מה עושים פה, אני חייב לציין שהכיסאות האלה מזעזעים. יותר טוב מגיסות סטודנט אבל. וואי, וואי, וואי. הכל שחור למטה. יואו, מה זה השמן הזה? החליפו לכם את כל הכיסאות פה, בזה. החליפו את הצירים. אז הנה, עכשיו זה מאוד שקט. אפשר לעשות ככה בלי שזה משמיע רעש, שזה יתרון. אבל... מה? אני יכולה להגיד שוב מה זה ה-TR? הספסתי פשוט. TR. אוקיי, סבבה. זמן ראונד טריפ. אפשר לשאול אותך על הביטוי שנתת על... אני פשוט לא יודעת איך להגיד את זה, כי אני לא שומעת אף פעם את הרווח בין המילים. כן. Longitudinal modes. Longitudinal זה מילה אחת? כן, אורכי. מודים אורכיים. למה? כי אלה המודים של הלייזר, שנוצרים כתוצאה מהאורך של הקוויטי.
אוקיי? מהאורך של הקוויטי, מזה שצריך להתקיים מודים שונים בתוך האורך, שצריך להיות מספר שונים של אורכי גל בתוך המוד, אז זה המודים הארוכיים. בניגוד למודים הרוחביים, הטרנסוורסנל מודס, שהם המודים שדיברנו עליהם בקרן הגאוסיאנית. איזה קרניים גאוסיאניות יש בכל זה. אוקיי? אז זה ההבדל. אוקיי, תודה. בבקשה. אז אנחנו רוצים לנעול את המודים השונים. אנחנו רוצים לנעול את המודים האורכיים השונים. רוצים שלכולם תהיה אותה פאזה. ואם אתם זוכרים את המשוואות, אנחנו יכולים לחזור עוד פעם למשוואות שאני אוהב, שאני כל הזמן נותן לכם את אותה משוואות, נכון? DE, DT שווה ל-1 חלקי טאו C, G פחות אלפא, E ועוד I, אומגה, T, E, ויש לנו כמובן את DG, DT, שווה 1 חלקי טאו C, טאו F, P פחות G פחות E, ערך מוחלט בריבוע G, אוקיי? אמרת I, אומגה, T, E? כן, לא, I, אומגה, E, זה טעות. אז המשוואות האלה נכונות לאומגה 1 ספציפי, לתדר 1 ספציפי. אנחנו יכולים להסתכל על התדרים השונים כלייזרים שונים, שלכולם משתמשים באותו גיין. אז יש לנו, זה האומגה 0 נגיד, ויש לנו, זה דלתא אומגה. אומגה 0 נמצא פה באמצע. אז, ועל פניו למדנו שיש את, את העניין הזה של ה-game competition, שגורם לזה שרק מוד אחד ילזור, ולא שאר המודים. או מוד אחד, או הלייזר יעדיף ליצור במוד אחד, אבל עכשיו אנחנו רוצים ליצור בדיוק את הקיצוניות השנייה. אנחנו רוצים שכמה שיותר מודים ילזרו. עוד לפני שאנחנו אומרים שאנחנו רוצים שיהיה להם לוקינג, אנחנו קודם כל צריכים לגרום לזה שהם ילזרו, שלא ילזור לנו רק מוד אחד. אוקיי, זה הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות. אחרי שנגרום לכולם ללזור, אז אנחנו צריכים גם ליצור איזשהו קשר ביניהם. אז דווקא, אוקיי, דווקא אני רוצה להתחיל עם הדבר השני. נגיד גרמנו להם לזור, ואנחנו נעשה את זה בדיוק על ידי מה שלימדתי אתכם בשיעור שעבר, על ידי הסאטורבל אבזורבר. הסאטורבל אבזורבר גורם למוד, ללייזר להעדיף לזור בהרבה מודים. אוקיי? הוא גם יוצר את זה, אבל יש שיטות, אנחנו נדבר על זה. אני דווקא רוצה קודם כל לדבר, בואו נגיד שהגענו למצב שבו יש הרבה מודים. ועכשיו אני רוצה לגרום למודים השונים, אני רוצה שהפאזה שלהם תהיה קבועה. אני רוצה שיהיה להם פייזור, שיהיה להם, אני רוצה לנעול אותם בעצם אחד לשני. איך אני נועל לייזרים? אני מחליף ביניהם אור, בדיוק כמו שדיברנו על couples lasers. אוקיי? אני לוקח שני לייזרים, אני יוצר ביניהם איזשהו צימוד, וברגע שיצרתי איזשהו צימוד, אז חלק מהאור של לייזר 1 מגיע ללייזר 2, חלק מהאור של לייזר 2 מגיע ללייזר 1, וראינו שאם הצימוד הוא מספיק גבוה יחסית לדיטיונינג ביניהם, יחסית להפרש, אז הם מוצאים, אז הם ננעלים. עכשיו פה... ננעלים על מה, אבל... אז הם ננעלו על... הם ננעלו גם על פאזה וגם על תדר. פה אנחנו רוצים לעשות משהו אחר, כי אני פה אני בעצם... אני לא רוצה שהתדר שלהם יצא אותו תדר, אני לא רוצה פתאום שהמוד הזה והמוד הזה ילזרו לי באותו תדר. אני רוצה שכל אחד ילזור בתדר אחר, אבל אני רוצה שהפאזה, הפרש הפאזה בין זה לזה, יהיה שווה להפרש הפאזה בין זה לזה, ויהיה שווה להפרש הפאזה בין זה לזה, ויהיה שווה להפרש הפאזה בין זה לזה. כלומר, הפאזות השונות, הפרש הפאזות השונות יהיה קבוע. זה מה שאני רוצה. אני רוצה שהפרש הפאזות השונות יהיה קבוע, כי אז כולם יהיו קוסינוס. כל אחד קוסינוס אומגה אחר, כל אחד יש לו תדר אחר, אז אם אני מסתכל בסייקל שונה, אז כן, הכל מתאבא חורס, אבל בגלל שכולם קוסינוס, יש נקודת זמן שבו כולם מתאבחים בונה. בניגוד למצב שחלק היו קוסינוס וחלק היה סינוס, ואז כששני אלה מתאבחים בונה, אז שני אלה לא מתאבחים בונה, למשל, אוקיי? אז אני רוצה שהפרש הפאזה בין המודים השונים יהיה קבוע. זה מה שאני רוצה. אז במקום המשוואות האלה, שאלה משוואות שמתארות איך זה נראה לתדר אחד, אני רוצה לדבר על
נכתוב משוואה שמכילה בתוכה את כל התדירויות, ודי דומה למה שעשינו, אבל אני לוקח ש-E שווה נגיד ל-A של T כפול E על עומדה T נגיד, ואני מסתכל רק על ה-A, אוקיי? אז אני מסתכל רק על החלק הממשי, כמו בדרך כלל שאנחנו חלקים את זה לחלק הממשי והמדומה, ואני אכתוב רק, ואתם יודעים מה? במקום לכתוב עכשיו משוואה דיפרנציאלית, אנחנו עוד מעט נגיע למשוואה דיפרנציאלית, בואו רק נסתכל מה קורה אחרי כל ראונד טריפ. יש לי פה משהו בתוך הראונד טריפ, בתוך הלייזר, אני שם איזשהו מכשיר, שגורם לזה שחלק מהאור של כל מוד יעבור למודים השכנים שלו. אוקיי? זה מה שעושה המכשיר הכחול. מעביר מפה לפה, מעביר מפה גם לפה. אוקיי? הוא מעביר טיפה מהאור מכל מוד למודים השכנים שלו. איך הוא יעשה את זה? מן הסתם זה שיטות. אפשר, נגיד, להשתמש ב... איזשהו אקוסטה אופטיקל מודולייטור שמכניס איזשהו תדר הזה בדיוק, את הדלטה אומגה, למדנו על זה, על זה באלקטרו-אופטיקה, שאקוסטה אופטיקל מודולייטור יכול לעשות שיפט לתדר, אוקיי? למדנו גם באותות שאפשר להפנן. נכון, אוקיי, אז אני עושה פה משהו שמאפנן, אוקיי. ואני מעביר חלק. ברגע שעשיתי את זה, בואו נראה מה קורה לשינוי באמפליטודה של המוד ה-N-E, אחרי ראונד טריפ אחד. אוקיי, אז יש לנו את המוד ה-N-E שעושה ראונד טריפ אחד. אז מה קורה לו? קודם כל, יש לו את הגיין. אבל שימי לב עכשיו, הגיין הוא כבר לא אותו גיין לתדרים שונים. לכל תדר יש גיין אחר, נכון? מה הצורה של הגיין? לא גאוסיאן. מה הצורה של הגיין? לורנציאן, נכון. לורנציאן. תיזהרי, יש מבחן. אוקיי. לא הבנתי לגמרי את ההבדל. בין לורנציאן לגאוסיאן? זה רק הרוחב, לא? הצורה היא שונה. לורנציאן דועך יותר לאט מגאוסיאן. ללורנציאן יש כתפיים יותר גדולות. אוקיי. אז הגיין, אני לא יכול לכתוב G, אלא אני צריך לכתוב G כפונקציה של אומגה. אוקיי? אז זה צריך להיות בעצם G חלקי, עכשיו, אומגה הוא גם כן, הוא בקפיצות. מה הקפיצות? הקפיצות הוא פשוט N כפול דלטה אומגה, בסדר? זה ההפרש שלי מהמוד, מאומגה 0. בסדר, אז אומגה שלי בעצם, אומגה שווה לאומגה 0, ועוד N כפול דלטה אומגה, בסדר? זה התדר של של המוד ה-N-E. ואז אני מקבל פה 1 ועוד N דלטה אומגה חלקי אומגה G בריבוע. זה הגיין כפונקציה של של המוד ה-N-E, נכון? רגע, מה זה אומגה G? זה הרוחב של הגאוס, של הלורנציאן. לורנציאן עם רוחב אומגה G. אוקיי. פחות הלוסז, זה עדיין פה, זה כל זה כפול AN, ועוד מה שעושה לי המכשיר הכחול, נכון? ועוד המאפנן, שזה, מה הוא עושה? הוא מוסיף לי אנרגיה מה-N פחות אחד, הוא מוסיף לי אנרגיה מה-N ועוד אחד, נכון? אבל הוא מוריד לי פעמיים, כי אני גם נותן. זאת אומרת, אני מקבל מהשכנים ואני נותן להם. אוקיי? זה תמיד אותו אחוז, ה-AN הוא באחוז? כן, כאילו הכל כפול קפה, קפה נותן לי את האחוז, כמה... עכשיו, אם אני... למה יש חצי? מה? למה יש חצי? ככה מגדירים את הקפה. נגיד קפה זה סך כל העוצמה שאני נותן, אז אני נותן חצי מקפה ימינה וחצי קפה שמאל. לא חייבים לעשות את החצי הזה, אם בא לכם. אוקיי, אז תלוי איך אתם מגדירות את הקפה. כן. אני אחזור שוב על ה-N דלטה אומגה חלקי אומגה G, כאילו, למה דווקא ככה בחרת לרשום את זה? כי אני צריך פה, זה G כפונקציה של אומגה. אז יש לי G שונה לכל, יש לי גיין שונה
לכל תדר. עכשיו, זה מה שאני כותב פה, זה את המשוואה ל-AN, לאמפליטודה של המוד ה-N. בואו נכתוב את זה פה. זה מוד 0, זה מוד 1, זה מוד 2, זה מוד 3, זה מוד 4, זה מוד... אז למה דווקא? מינוס 2, מינוס 3, מינוס 4. את זה לא הייתי יכול לעשות אם לא היה לי אייפד. כזה קטן ומדויק. כן, מה השאלה? אני אומרת, למה דווקא... אני מבינה שאתה רוצה שבעצם הגיין יהיה יותר קטן, ככל שאתה מתרחק מ-W0, מ-Omega. נכון. נכון, לא רק שאני רוצה שהוא יהיה יותר קטן, אני רוצה שיהיה לו גם צורה לורנציאנית, אז עשיתי צורה לורנציאנית. אוקיי, אבל הלורנציאן הוא לא, לכל אחד מה... לא כל כך הבנתי, הגיין המשותף של כולם הוא לורנציאן, לא לכל אחד יש גיין בצורת לורנציאן, לא? לא עשיתי לכל אחד גיין בצורת לורנציאן. לכל אחד יש גיין אחד ספציפי. אוקיי, זה בעצם G. כפונקציה של אומגה, שווה ל-G, בואי נקרא לזה 0, חלקי 1 ועוד N דלתא אומגה, אומגה G בריבוע. אז זה בעצם שווה ל-G ה-N. זה מספר 1, לכל גיין יש N מסוים, יש דלתא, יש N מסוים, וה-N הזה נותן לי את הערך הכולל. זה ה-N המסוים, ונותן לי את הערך הכולל, ואז GN הוא קבוע לכל אחד מהם. הבנתי, אז GF זה המקסימום בעצם. כן. אוקיי, תודה. בבקשה, כן. שתי שאלות, אחת מאוד טכנית. אחד חלקי הדבר הזה זה לא אחד חלקי לורנציאן? לורנציאן נראה אחד חלקי אחד פלוס. כן, ככה נראה לורנציאן. אוקיי, ועוד משהו על ה-AN ו-AN פלוס אחת, מינוס אחת, זה בין 0 ל-1, זה אחוז מהגיין שעובר? כן, לא, אחוז מהעוצמה. אחוז מהעוצמה של AN עובר, נגיד 1 אחוז, אז קאפה שווה 0.01. לא, ה-AN עצמו, ה-AN'ים, ה-AN מינוס אחת. כן, זה אחוז מהעוצמה של ה-AN. זאת אומרת, אם יש A שהוא יותר חזק מאחרים, אז הוא יעביר יותר. כי אנחנו, הדבר הזה מעביר לי, המתקן הכחול מעביר לי אחוז מסוים מהעוצמה. ממוד אחד למוד עם האחרים. ובעצם AN ו-N פלוס אחת, N מינוס אחת, זה לא פשוט אותו דבר? לא, כי יכול להיות שפה יש לי אחד גבוה ואחד נמוך, למשל. אז זה לא אחוז, זה החלק היחסי. אחוז מהעוצמה שלו. כן, אבל אם AN נרשם בתור אחוז, אז... לא AN נרשם בתור אחוז, קאפה נרשם בתור אחוז. קאפה זה האחוז. AN זה עוצמה של כל אחד מהמודים. אז העוצמה שלו לפני החלוקה. כן. אוקיי, אז... לפני שהוא פוגע פה. אז מה שקורה אחרי הדבר הזה, זה שאנחנו בעצם קצת מורידים את כל הגאוסיאן הזה. לורנציאן, כן, הלורנציאן הזה. אוקיי. נכון, הדבר הזה גורם לזה שהגבוהים נותנים יותר לנמוכים מהנמוכים. אז נכון, זה קצת משנה את הצורה שלו. אבל בואי נראה מה קורה. אוקיי, אז יש לנו את הצורה הזאת, וזה מה שקורה אחרי כל ראונד-טריפ. ואנחנו רוצים לפתור את המשוואה הזאת. אוקיי? המשוואה הזאת היא... כדי לפתור אותה אני רוצה לעשות כמה הנחות. אוקיי? אז בואו נכתוב אותם. דבר ראשון, במקום הגיין הלורנציאני, אני רוצה פשוט לפתח לסדר השני. כי מה שאני אומר זה את הדבר הבא. נכון, אני רוצה את הגיין כמה שיותר רחב, אבל מודים שנמצאים פה בקצה של הלורנציאן כבר לא באמת ישפיעו, כי הם נמצאים הרבה מתחת ללוס, אם לא ילזרו. המודים היחידים שילזרו, זה המודים שנמצאים פה. בראש הלורנציאן. ויכולים עדיין להיות שם כמה מאות מודים, כן? זה לא שאצלי בציור יש פה שלושה, כן? אבל יכולים להיות כמה מאות מודים פה בראש, והם כולם נמצאים סביב האפס, ההבדלים הם קטנים, אז לא ממש מעניין אותם שהצורה הזאת היא לורנציאנית, אני יכול פשוט לפתח את זה לסדר השני, שזה יראה כמו פרבולה. אוקיי? אז זה הדבר הראשון שאני עושה, אוקיי? מפתח את הלורנציאן,
לסדר השני. בעצם בשינוי בתדר, שזה N דלתא אומיגה. החלכתי לגמרי. הם פשוט השאירו פה שלוליות שמן על הרצפה, שיהיו רואים. אוקיי. דבר שני, את הקפיצות הבדידות של הספקטרום, אני הולך להפוך לרציף. אוקיי, במקום להתייחס על זה שיש רק מודים בודדים, בהנחה שבאמת יש לי מאות או אלפי מודים, באזור הזה שבהם אני מתעסק, והם מאוד מאוד צפופים, אז בואי כבר נניח שזה, שיש לנו רצף של ספקטרום, בסדר? אז אני מחליף קפיצות בדידות בספקטרום לרצף. והדבר השלישי שאני הולך לעשות, אם הפכתי את זה לרצף, וגם נגיד שהראונד טריפ זה השינוי הוא קטן, אז מה זה הדבר הזה? כמו מה זה נראה? נגזרת שנייה. נגזרת שנייה, נכון. כולם רואים למה זה נגזרת שנייה? נגזרת ראשונה זה AN ועוד 1 פחות AN, נכון? זה נגזרת ראשונה? זה השינוי בנקודה גבוהה יותר פחות השינוי. זה בעצם השינוי הזה, שההפרש, אוקיי? אז אם אני לוקח עכשיו את השינוי מצד ימין, ואני מוריד ממנו את השינוי מצד שמאל, תפתחי סוגריים, את תקבלי בדיוק את הדבר הזה. אז זה ההפרש בין השינויים. אוקיי? אז זה נגזרת שנייה. אז נהפוך את הצימוד לנגזרת שנייה. אוקיי, ואם אנחנו עושים את זה, מה? מה צריך להניח על הזמן בשביל לעשות את זה? כאילו להניח שהטאו C הוא מאוד קטן? שהשינויים הם לא גדולים בין כל ראונד טריפ. סליחה, במקרה הזה שהשינויים הם לא גדולים בין תדרים שונים, כדי להפוך את זה לנגזרת שנייה. אוקיי, עכשיו... אבל אנחנו עושים על הזמן, לא? לא, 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 עוד לא הגענו לשם. מצטער, אם אמרתי את זה, אז לא התכוונתי. שנייה, אני מחליף את זה. אני חושב שאנחנו להיות כולם בראש הלורנציאן? כן, אנחנו נמצאים באזור העליון, ו... אני רוצה ש-N כפול דלתא אומגה יהיה שווה עכשיו לאומגה. אומגה זה התדר שלי יחסית למרכז של הלורנציאן, והוא רציף עכשיו. זאת אומרת שאומגה שלי שווה לאומגה 0 ועוד אומגה גדול. אוקיי? זה התדר, ואומגה הוא רציף. ואז אם אני עושה את כל זה, אז אני יכול לכתוב את המשוואה הבאה. אז עכשיו כבר אין לי AN, אין לי דלתא AN. במקום דלתא AN, יש לי דלתא A כפונקציה של אומיגה. ולמה זה שווה? אז אני יכול קודם כל לכתוב G0 פחות אלפא כפול A אומיגה, כי פיתחנו את זה לסדר השני, פחות G0 אומיגה חלקי אומיגה G בריבוע, A אומיגה. אוקיי, פשוט לקחתי את האיבר הזה, ופיתחתי אותו לסדר השני. אני יכול לעשות את זה גם בשלבים, אם אתם רוצים, אבל לא משנה. אני אשמח, אני לא רואה איך קורה. פשוט אני... פה אני מציב אומגה. אוקיי. ואז יש לי פה משוואה כפונקציה של אומגה. ואני מניח שאומגה קטן, אז אני מפתח את זה, אני טור טיילור. אני עושה לזה טור טיילור. אז הורדנו את זה מ-1 ועוד אומגה בריבוע במכנה ל-1 פחות אומגה בריבוע פה. זה עכשיו הופך להיות גם אומגה ג'י. לא, ואני גוזר את זה. אני עושה טור טיילור לדבר הזה. רגע. שבי בבית, תראי שזה עובד. טור טיילור את יודעת לעשות? כן, אבל זה טור טיילור לגזור. נכון, צריכה לגזור את זה לפי אומגה. אחרי שפיתחתי לטור טיילור? לא, ככה את מפתחת את טור טיילור, על ידי גזירה. יש לך פה את הפונקציה הזאת, יש לך פה את הפונקציה הזאת, הפונקציה הזאת היא לורנציאן. זה הפונקציה הזאת בסך הכל, ואני פשוט מפתח את הלמעלה סביב אומיגה 0, שזה אומר לפתח סביב אומיגה קטן. לא מסובך, שבי בבית, תעשי את זה, בטוח שתצליחי.
אוקיי. אז זה הפיתוח של הלורנציאן, זה במקום הלורנציאן בעצם, שזה בעצם נגזרת 0, וזה הנגזרת השנייה, הנגזרת הראשונה מתאפסת. ועוד חצי, אומיגה M, אוקיי, שזה בעצם בריבוע, D בריבוע A ל-D אומיגה בריבוע. איפה הכי הזה? כאשר זה בעצם הגיין בנדוויט, שכחתי את קאפה, קאפה חלקי 2. זה בעצם המודוליישן פריקוונסי. שמה זה אומר? זה באיזה קצב אני... האלמנט הכחול הזה עושה את המודולציה. יש לי פה את הדבר הזה, הוא עושה מודולציה הרי, הוא מכניס מודולציה, הוא גורם לזה שחלק מהאור עובר לפה וחלק מהאור עובר לפה, אז... אז עד עכשיו לא היינו צריכים לדבר על התדר, כי זה היה ברור באיזה תדר הוא עושה, הוא עושה בתדר דלתא אומיגה, נכון? אבל ברגע שהפכנו את זה לרצף, אז דלתא אומיגה הפך לאפס, אבל אנחנו עדיין צריכים פה מודולציה. אז המודולציה היא פשוט בתדר של אומיגה מודולציה, אוקיי? ולפי מה קובעים אותה? בתכל'ס זה דלתא אומיגה. אוקיי, אבל נדבר על זה בהמשך, כן. זה צריך להיות שווה לדלתא אומיגה. אוקיי. אז יש לנו את המשוואה הזאת, זה פשוט, באמת לקחנו את המשוואה ההיא וקצת פישטנו אותה, עם הצדקה מלאה, אני מקווה שכולכם מסכימים, ויש לנו מצב שבו דלתא אומיגה, דלתא A, זה השינוי באמפליטודה אחרי ראונטריפ. השינוי באמפליטודה אחרי ראונטריפ, אם אנחנו רוצים להגיע למצב של סטדי סטייט, מצב שבו כבר אנחנו אחרי שהלייזר נרגע, אז זה צריך להיות שווה 0. אוקיי? ואם זה שווה ל-0, אז אפשר לפתור את זה. הפתרון של זה הוא פשוט פונקציה גאוסיאנית, כפונקציה של התדר. אז A של אומיגה שווה פשוט ל-A 0, E מינוס אומיגה בריבוע, טאו בריבוע. זה כמו להשוות את הנגזרת ל-0? כן. עוד מעט נגיע לזה. אני רוצה שאחרי כל ראונד טריפ, לא יהיה שינוי באמפליטודה. אני מגיע למצב שבו הלייזר הוא בסטדי סטייט. זאת אומרת, הלייזר עושה ראונד טריפ, והוא נשאר באותו מצב. וכאשר טאו ברביעית שווה לשני G0 חלקי קאפה אומיגה M בריבוע אומיגה G בריבוע. וזה בעצם חתך הפולס שמתקבל. זה, הטאו זה רוחב הפולס שמתקבל. כי אם עכשיו אני עושה לזה טרנספורם פוריה, כדי לקבל איך A נראה כפונקציה של T, אז אני אקבל גם כן גאוסיאן, וזה יהיה פה טאו בריבוע, נכון? ככה זה ייראה. אז טאו זה רוחב הפולס בזמן. אז עכשיו אנחנו יכולים לראות מה ייצור לנו רוחב פולס במקרה של מודולציה, אנחנו יכולים לדבר על מה גורם לפולס הזה להיות כמה שיותר קטן. אנחנו רוצים להקטין את טאו. כמה שטאו יותר קטן, יותר טוב לנו. הרוחב של הפולס יותר קטן. אז קודם כל אנחנו רוצים גיין גדול. סליחה. גיין לא משנה לנו. רוצים טאו קטן. בואי נגיד שהגיין הוא אחד. אלה הדברים שאנחנו משחקים איתם. אנחנו רוצים אומיגה M ואומיגה G גדולים. מה השאלה? לגבי הדלתא אומגה, המשוואה למעלה, למה בעצם את השינוי אתה לא הופך לנגזרת, ואת כל הצד השני כן? יש לזה סיבה או שזה סתם? למה את זה לא הפכתי לנגזרת עדיין? את דלתא A? זאת השאלה? כי עוד לא הייתי צריך. עוד מעט, זה יקרה, מבטיח. אל תדאגי. אוקיי? אבל עדיין פתרת את המשוואה. נכון, כי אני משווה את זה לאפס. אני משווה את השינוי לאפס. זה לא משנה. אוקיי, הבנתי. כשאני רוצה לדעת דינמיקה, אז אני אהפוך את זה, ואנחנו עוד שנייה נעשה את זה. זה יפה שאתם כבר עולים על זה לבד. כן, אנחנו נעשה את זה. אנחנו נסתכל על הנגזרת, נהפוך את זה לנגזרת בזמן, במקום דלתא A זה יהיה נגזרת בזמן, ואז נדבר
על איך זה בעצם קורה, איך הנעילת מודים האלה קורית, ומה ההשפעות שיש ומה ההפרעות שיש, אבל כרגע, כרגע אנחנו רק רוצים לראות ה-steady state. אפשר לשאול משהו על טאו ברביעית? כן, אנחנו עכשיו מדברים על טאו ברביעית. אז כדי שטאו ברביעית אפשר לראות שהוא פרופורציונלי לממוצע הגיאומטרי של הרוחב של הגיין, כמה שהגיין יותר רחב אנחנו מקבלים פולס יותר צר, שזה הגיוני, כי אמרנו, זה טרנספורם פוריה. אז כמה שאנחנו מצליחים לגרום לגיין להיות יותר רחב, רק נרוויח מזה, ודרך אגב, יש לייזרים שהרוחב הספקטרלי שלהם הוא אוקטבה שלמה. אלה הלייזרים שמסוגלים באמת להגיע ל-10 פמטושניות, אפילו פחות, 6 פמטושניות, 4 פמטושניות, זה הטיטניום ספיר למשל, או לייזרים כאלה. והדבר השני שיש לנו זה תדר המודולציה. תדר המודולציה, פה אנחנו מוגבלים, כי אם אנחנו משתמשים באיזשהו מודולטור אלקטרוני, אז תדר המודולציה הכי גדול שנוכל להגיע אליו הוא 10 ג'יגה, 40 ג'יגה, לא הרבה מעבר, אז זה מקביל אותנו. אבל עדיין זה נותן לנו פולס שהוא מאוד צר, כן. זה נשמע לי קצת מוזר, כי האומגה, אם הקבלת אותו לדלטה, לדלטה אומגה, נכון? נכון. עכשיו, הדלטה אומגה, אנחנו רוצים שהיא תהיה כמה שיותר קטנה, לא כמה שיותר גדולה. למה שנרצה שהמודולציה תהיה כל טווח זמן יותר, טווח, תדרים יותר רחב? אנחנו מדברים על תדרים? ככל שהאומגה יותר גדול, אנחנו יכולים להסתכל על זה, מה היא עושה? מה בעצם האומיגה M עושה? האומיגה M עושה איזושהי מניפולציה על הקוויטי, על הלוס של הקוויטי. אוקיי? אז זה הלוס נגיד. אז היא עושה משהו כזה. אוקיי? ואם אומיגה M הוא בדיוק שווה לדלטה אומיגה, זאת אומרת שהעליות והירידות האלה מופיעות בדיוק כל ראונד טריפ שלם. זה ב-T. וזה אומר שפה ייווצר לי הפולס, כל פעם שהלוס יורד. אוקיי? אז הלוס פשוט, אז הפולס הזה הולך וחוזר בדיוק בקצב הזה, שכל פעם שהוא עובר דרך האלמנט הכחול, זה בדיוק מתי שהאלמנט הכחול נותן מינימום לוסס. ואני אעשה את זה בשחור, שאני אעשה את זה בשחור, ופה יש לי גיין, פה יש לי איזשהו מודולטור, ופה יש לי פולס שרץ הלוך חזור. והאומגה M מתוכנן להיות כזה שהוא מוריד את העוצמה בדיוק כשהוא עובר. עכשיו, מה קורה אם במקום לקחת אומגה M, ואת רואה שזה יחסית רחב, האזור שבו הלוס נמוך הוא יחסית רחב, מה שמשפיע על הרוחב הזמני של הפולס. אם לעומת זאת, האומגה M הוא פי 10 יותר גדול. אוקיי. עדיין, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. בסדר, פי 10 יותר גדול. אז עדיין פה יהיה לי פולס אחד, ועכשיו הפולס הזה הולך וחוזר, בפעם הבאה שהוא יעבור זה 10 פעמים אחרי, בסדר? אבל הטווח יהיה עכשיו יותר צר. בדיוק. ופה נקבל פולס יותר צר. בזמן, זה זמן. בזמן אני יותר צר. בזמן אני יותר צר. אבל זה עלול ליצור לי עוד אפקט, זה עלול ליצור לי הבעיה בלעבוד בדבר כזה, שעלולים להיווצר לי גם פה פולסים. אז יהיה לי יותר מפולס אחד בראונד טריפ, שזה גם בעייתי. אבל עדיין הפולס הזה יהיה יותר צר. אז פה ההיגיון, למה האומגה M הזה נמצא פה. אוקיי? עכשיו, אם יש לי פה יותר פולסים, אז מן הסתם האנרגיה מתחלקת על פני יותר פולסים, ואז הגובה של כל אחד מהם יותר נמוך, אז שאלה מה אני מרוויח, כנראה שאני בעיקר מפסיד. אז בגלל זה, במצב כזה, בדרך כלל רוצים להשתמש במצב הזה. אוקיי? ואז השחק רק עם אומגה G. כן, אבל בכל מקרה, זאת נקראת שיטה אקטיבית למוד לוקינג. אוקיי? זה אקטיב מוד לוקינג, מה שלימדתי אתכם עכשיו. כל זה, איפה אני אשים את זה? אני אשים את זה פה. נשים את זה פה. Active Mode Locking. אוקיי. כי אני מכניס משהו אקטיבי שגורם לנעילת המודים. ועכשיו,
ודבר אחרון שלא דיברתי עליו, אם מציבים את זה חזרה, ומציבים את הפתרון הזה חזרה במשוואה, אז מקבלים ש-G פחות אלפא, G0 פחות אלפא, שווה לחצי קאפה אומיגה M בריבוע, אומיגה טאו בריבוע. מה עשיתי? אוקיי? זה ההפרש בין הגיין ללוס. כלומר, בדרך כלל ההפרש בין הגיין ללוס הוא 0. נכון? בדרך כלל G שווה לאלפא. אצלנו G0 פחות אלפא לא שווה לאפס, אלא הוא שווה בדיוק למה שצריך להיות קצת יותר גיין מלוס, כי זה מה שכל מוד נותן למודים האחרים. זה בעצם האנרגיה שהולכת לאיבוד בעקבות המוד לוקינג, אבל אנחנו עדיין מרוויחים מזה. עכשיו, כמו שכבר אמרתם, יפה מאוד, זה נכון בסטדי סטייט, כשזה שווה לאפס. אבל אם יש הבדלים בין ראונד טריפים שונים, אני רוצה לדעת מה הדינמיקה, אני רוצה לדעת מה קורה בין ראונד טריפ לראונד טריפ, אוקיי? אם אני רוצה לדעת מה קורה בין ראונד טריפ לראונד טריפ, אז דלטה A כבר לא שווה לאפס. מסכימים איתי? אם דלטה A לא שווה לאפס, אז אני צריך כבר להגדיר לי דלטה A כפונקציה של הזמן. ועכשיו עוד פעם, אוקיי, קיצר, אני הולך לעשות בדיוק את מה שאמרתם. אני הולך להפוך את הדלטה A לנגזרת בזמן, ואני הולך להגיד ש-A, במקום שהוא פונקציה של אומגה, הוא פונקציה גם של הזמן וגם של אומגה. אוקיי, ואז נחליף את דלטה A בנגזרת של הזמן, ונקבל ש-1 חלקי TR דו A דו T שווה ל-G פחות אלפא A פחות G אומיגה, אוקיי, אומיגה G בריבוע A ועוד חצי קאפה אומיגה M בריבוע דו בריבוע A דו אומיגה בריבוע. את ה-G0 מינוס אלפא ששוות לנו קודם לחצי קאפה אומיגה M. עוד שנייה נשתמש בזה. אוקיי, אז יש לנו פה את המשוואה הדיפרנציאלית הזאת, זו משוואה הדיפרנציאלית שיש לנו פה פונקציה, שיש לנו שתי משתנים, יש לנו פה נגזרת לפי אומגה, TR זה מה שסברתי קודם, זה זמן הראונד טריפ, זה הזמן שלוקח לעשות ראונד טריפ אחד, כי בעצם הייתי צריך לעשות פה, לפני שאני עובר לנגזרת, הייתי צריך לעשות דלטה A בראונד טריפ, זה בעצם... לא, טאו סי זה הזמן חיים בתוך הראונד טריפ. יכול להיות הרבה יותר גדול מהזמן שבו לוקח ראונד טריפ אחד. למשל, אם יש לי מראה אחת שהיא מחזירה 100% ומראה אחת שהיא מחזירה 99%, אז טאו סי יהיה שווה בערך ל-100 פעם זמן הראונד טריפ, כי כל פוטון יעשה 100 מעברים בתוך הראונד טריפ לפני שהוא יצא. אוקיי? לא מקבל תשובה. אולי אני אפתח את התשובה. לא, אני מנסה רגע. אתה אומר שטאו סי מדבר על פוטון בודד? טאו סי זה זמן החיים בתוך הראונד טריפ, בתוך הקאביטי, סליחה. טאו סי זה זמן החיים בתוך הקאביטי. כמה זמן פוטון יהיה בתוך הקאביטי לפני שהוא יצא. ו-TR? TR זה הזמן שלוקח לעשות את הקאביטי מצד לצד. למה שזה לא יהיה, כאילו, הוא חי, לא הבנתי איך יכול להיות שטאו סי יותר גדול מ-TR, אם כבר אז להפך, לא? כל פוטון, במקרה הזה למשל, עובר, עושה 100 פעם ראונד טריפס לפני שהוא יוצא החוצה. כי זה 100% וזה 99%, אז הוא בממוצע יעשה 100 ראונד טריפס לפני שהוא יצא. אבל כשדיברנו על השינוי, נגיד, בגיין או בשדה, אני כבר לא זוכרת, אז אמרנו שזה בעצם הולך לפי טאו סי, כי בעצם זה משתנה כל פעם שעושים הלוך וחזור. נכון. אז זה נשמע בדיוק כמו הגדרה של TR.
לא, טאו סי זה הזמן שלא עושה הלוך וחזור, טאו סי זה הזמן שמשהו בקוויטי משתנה. אבל עכשיו, את הפיתוח האחרון, עשיתי לפי מה שקורה כל ראונד טריפ. בגלל זה אני כותב פה טאו, ה-TR, ולא טאו סי. אוקיי, סבבה. בסדר? אז אוקיי, אז יש לנו פה משוואה, ויש לנו פה נגזרת שנייה, ויש לנו פה נגזרת ראשונה, חלקי TR. ויש לנו פה פונקציה של אומגה, ויש לנו גם פה, זה הנגזרת של האומגה, אבל בהכל יש לי את A מוכפל. אז למי יש רעיון איך פותרים משוואה כזאת? זה קצת דומה אולי למשוואת הגלים? זה היה משוואת הגלים, פה הייתה לי נגזרת שנייה, פה עדיין הייתה נגזרת שנייה, והעיוור הזה לא היה קיים. אולי טרנספורמציה? תראו, דבר ראשון... משוואת חום יכול להיות? דבר ראשון, מה שאנחנו רוצים לעשות, זה להפריד את שני הפרמטרים. אוקיי? אנחנו עושים הפרדת משתנים. זה אתם מכירים? אוקיי, אז הפרדת משתנים זה בדרך כלל הפתרון הכי נוח. ואז אנחנו אומרים, אוקיי, יש לנו פונקציה שהיא של אומגה, ויש לנו פונקציה שהיא של T, ואנחנו פשוט מכפילים את הפונקציה הזאת האחת בשנייה. כדי לפתור את המשוואה הזאת, הפתרונות של המשוואה הזאת, אז זה בסך הכל הפולינומיי ההרמיטיאן גאוס פולינומס. אוקיי, זה הפתרונות שלהם, כשעושים הפרדת משתנים. אז אם עושים הפרדת משתנים ומשחקים עם זה קצת, מקבלים פולינומים שפותרים אותה. פשוט מנחשים פתרון מסוג פולינום, ואז מוצאים את הפרמטרים של הפולינום הזה. אני לא עושה את כל התהליך הזה, אתם יודעים את התהליך, אז אומרים, אוקיי, AT שווה לאיזשהו A כפונקציה של T, כפול A כפונקציה, או A אומגה כפונקציה של אומגה, ואז דווקא A של אומגה זה הפולינומים ההרמיטיים, ואז אני אומר שיש לי איזשהו פרמטר שמכפיל את זה, ובסופו של דבר מוצאים, אם תעשו את זה, אתם תראו שמקבלים את המשוואה הזאת, עשיתם כבר דברים כאלה. מדח. מה? קורס מדח. בדיוק, אני לא פה בקורס מדח, מזלי. אני יכול ישר לתת לכם את הפתרון, בלי לפתח אותו. אוקיי, האמת היא שבגלל שזה לא קורס מדח, אז הדרך שלי לעבור מפה לפה הייתה לפתוח ספר אינטגרלים ולראות מה הפתרון של המשוואה הזאת, בסדר? האמת היא שיותר טוב מזה, אני לא הסתכלתי אפילו בספר אינטגרלים, אני הסתכלתי במאמר שעשה את הפיתוח הזה, פשוט הסתכלתי על השורה הראשונה והשורה האחרונה, אוקיי? אם אני באמת ארצה לדעת את כל התהליך שהוא עבר, אז אני אסתכל על זה, אבל התהליך אתם ראיתם אותו כבר, מנחש פתרון מסוג פולינום, פותח את זה, ומקבלים את הפתרון הזה בסוף. כאשר HN זה ההרמיטיאן גאוס פולינומס, אוקיי? זה סוג מסוים של פולינומים. גאוס היה איש עסוק. אוקיי, CN זה מקדם כלשהו כפונקציה של T, ואז אם אני מציב את זה חזרה פנימה, אז כל התלות באומגה נעלמת, ונשארת לי רק תלות ב-T, שנראית ככה. T גדול, סליחה. אוקיי, אז קיבלנו את הדבר הזה, שזה אומר שכל מקדם יש לו ערך שונה. יש פה הרמיטיאן גאוס, זה סוג מסוים של גאוסיאנים, שהם נראים כזה כמו גלים,
אתם יכולים לראות איך הם נראים. זה, זה איזה שהם פולינומים ש, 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 שהראשון נראה כמו גאוסיאן, השני נראה כמו כזה דבר, השלישי נראה ככה. הם, יש להם אוסף של גאוסיאנים כאלה שנראים. תכתבו הרמיטיאן גאוסיאן, אתם תראו את כולם. כן, G0. אוקיי. ואנחנו זוכרים אבל שבסטדי סטייט, זה מה שאת אמרת, קיבלנו ש-G0 פחות אלפא שווה לחצי קאפה, אומגה M בריבוע. אומגה T בריבוע. כן, אומגה G בריבוע. לא, טאו בריבוע. טאו בריבוע. מבלבלת אותי. אוקיי? אז כשאנחנו מניחים את זה, אנחנו מקבלים מפה שסביב, אני פשוט יכול לאפס את זה, אוקיי? אז זה מתאפס, זה מתאפס עם החצי הזה, אוקיי? אז מקבלים ש-DCN, פונקציה של T, T, שווה פשוט למינוס N, קאפה, אומיגה, N בריבוע, טאו בריבוע. CN. כפול CN. יש לך את? רגע, אבל הנחת שוב פעם סטדי סטייט? לא, לא כל כך מעט. לא הנחתי סטדי סטייט, אמרתי, אני משתמש בתחום, אני אומר שאני סביב הסטדי סטייט, זאת אומרת, השינויים הם שינויים קטנים, אני עדיין רוצה לדעת, אני עדיין רוצה לדעת מה קורה כשדלטה A שונה מ-0, אני רוצה לדעת מה קורה בדלטה A שונה מ-0, אבל אני סביב הסטדי סטייט, אני באזור של הסטדי סטייט, אני קרוב לשם, אני בעצם רוצה לראות הפרעות, וזה נותן לי תמונה מלאה על איך נראות ההפרעות בזמן. אוקיי? זאת אומרת שאני מקבל בעצם פולסים, אם אני מסתכל עכשיו על הפולסים, איך הפולסים נראים, איך נראה פולס אחד יחסית לפולס שני, זה המרחק פה, זה TR, כן? זה הפולסים שמגיעים אליי, שיוצאים החוצה, זה I כפונקציה של T, ככה זה נראה, יש לי פולסים שהמרחק ביניהם הוא TR, אז עכשיו הגובה של הפולסים הזה הוא כבר לא קבוע, יש לי פולסים גבוהים יותר, פולסים נמוכים יותר, אז התמונה הזאת, הפתרון הזה שפיתחתי עכשיו, נותן לי פתרון מלא לדעת מה יהיה, איך הם התנהגו בזמן, ובעצם מה שלמדתי מזה, זה את הדבר הבא, שהם מתנהגים, כי CN זה מה שמעניין אותי, הוא מכפיל את כל האומגה, אז אני יכול לקבל מזה את כל ההפרעות, איך CN מתנהג, איך CN משתנה בזמן. זה מה שחשוב לי. אבל התוצאה הסופית פה זה רק לסטדי סטייט. למה? ההצבה הזאת של ה-G0 מינוס אלפא. לא, זה סביב הסטדי סטייט. אני נמצא במקום שאני קרוב לסטדי סטייט. G0 פחות אלפא, קרוב לסטדי סטייט זה נכון. כל עוד אני קרוב לסטדי סטייט זה בסדר. לא חייב להיות בדיוק בסטדי סטייט. קרוב לסטדי סטייט, אתה מתכוון בראש הלורנציאן? קרוב לסטדי סטייט, זאת אומרת שדלטה A אומנם שונה מ-0, אבל לא בהרבה. הוא קטן. דלטה A קטן. ההפרש בין פולס לפולס הוא יחסית קטן. אוקיי? אני נמצא במצב... כל הפיתוח הזה הוא חשוב, כי לפעמים אתם נמצאים עם לייזר שהוא מודלוק, אבל הפולסים לא מגיעים באותה עוצמה. בסדר, חיכיתם כמה זמן אחרי שהדלקתם את הלייזר, הכל התייצב, אתם כבר הרבה אחרי הרלקסיישן, אוסילאשנס וכל הדברים האלה, הלייזר ננעל, הכל סבבה, ועדיין אתם רואים שבין פולס לפולס יש לכם הפרש בעוצמות. אז זה קורה כתוצאה מהדינמיקה הזאת. אז ככה רואים איזה הפרעות נכנסות. לפי מה שאמרנו קודם, אבל אם אני מבינה נכון, אז כאן זה תלוי בעצם הגובה באיזה ראונד טריפ אנחנו נמצאים, נכון? כן. אז אם, קודם נתת דוגמה שאם המודולציה בעצם היא מאוד מאוד גדולה, אז יכול להיות יותר מראונד טריפ אחד בכל מחזור. אני לא, כן, אבל, כן, בעיקרון כן, אבל אנחנו לא מדברים על זה, אנחנו לא רוצים את זה. את מדברת שהמודולציה יש יותר מראונד טריפ, אבל עדיין הפולסים מגיעים בראונד טריפ כרגע. אני מעדיף להתייחס לפולסים כאל ראונד טריפ אחד, אוקיי? אני לא רוצה שיש לי יותר מפולס אחד בזמן נתון בתוך הקו איתי. אז אנחנו מניחים גם משהו על המודולציה בעצם. מה זאת אומרת?
כי קודם הראית שבעצם אם המודולציה היא יותר גדולה, אז הפולסים, כאילו יכול להיות יותר מפולס אחד. נכון, יכול להיות, אבל לא, זה לא בהכרח אומר שיהיה. אוקיי, ואז הגובה שלהם כן יהיה אותו דבר, כי אנחנו עדיין בתוך אותו ראונד טריפ? להפך, דווקא אז אנחנו ביותר בעייתי. כי אם תחשבי על זה, אם אני חוזר למצב הזה, מצטער שאני הולך לסבך אותך, אבל ככה זה בחיים. אם תחשבי על זה, הפולסים השונים פה, שנמצאים באותו ראונד טריפ, בעצם לא מדברים אחד עם השני. כי בעצם בכל זמן נתון, אני מסתכל על זה, יש לי את הלייזר, יש לי את הגיין, ופה בפנים יש לי 10 פולסים. ובעצם כשאחד עובר בגיין, האחר, הם לא מדברים אחד עם השני, אין להם אינטראקציה אחד עם השני. אז מהבחינה הזאת, בגלל זה אני לא אוהב לדבר על זה שיש יותר מפולס אחד בכל ראונד טריפ, כי אז מאוד קשה לגרום להם בעצם להיות נעולים. בעצם את תקבלי שהלייזר הזה, נגיד, שהפולס הזה והפולס הזה, יש ביניהם קשר פאזה, אבל אין קשר פאזה לפולסים האחרים. אוקיי? רק לאותו פולס מקורי שמסתובב, כל אחד מהפולסים האלה בעצם מסתובב ומוציא פולס כל פעם שהוא פוגע במראה הזאת. אבל אין ממש קשר בין שני פולסים סמוכים, כי הם נוצרים כתוצאה מפולס אחר בתוך הגיין. לעומת זאת פה, יש לי רק פולס אחד, פה יש לי רק פולס אחד שהולך וחוזר, אז פה אני מקבל אמנם גם רכבת בעצם, פולס טריין, אבל כל אחד מהפולס טריין האלה מקורו באותו פולס בודד שמסתובב בתוך הקו איתי, ולכן יש ביניהם קשר. אוקיי? אז קוויטים שיש בהם מולטיפולס, זה יותר קשה לגרום לפולסים, יש שיטות, יש באמצעות אופטיקה לא לינארית, אפשר לגרום לזה, אוקיי? ועושים את זה, וזה יעיל, ולפעמים אנחנו כן רוצים לייזרים שמוציאים יותר מפולס אחד בכל ראונד טריפ, כי אנחנו רוצים לנצל את הגיין בצורה יותר טובה, או אנחנו רוצים רכבת של פולסים יותר צפופה, אז יש שיטות לעשות את זה, אבל אנחנו לא מדברים על זה עכשיו. בסדר? אוקיי, רק אם אתה יכול להגיד, מאיפה מגיעים אז הפולסים שבין לבין, אם לא מהפולס המקורי? זה מהגיין. הגיין מחליט להוציא יותר מפולס אחד. זאת אומרת, הרעש שנוצר כשמדליקים את הלייזר, תחשבי על זה. זה תלוי במודולציה. נכון, יש מודולציה שהיא פי 10 יותר מהירה, ואז הרעש שנוצר כשמדליקים את הלייזר, יש איזשהו רעש התחלתי, שממנו הפולסים עולים, אז הם רואים שבעצם המודולציה הזאת היא מהירה יותר, ובעצם במקום פולס אחד אפשר ליצור כמה פולסים, וזה מה שהם עושים. למשל. אוקיי. זה לא הולך הפוך, אבל לא קובעים את הראונד טריפ לפי פולס אחד שעובר? במקום לקבוע כמה פולסים עוברים בכל ראונד טריפ? לא הבנתי את השאלה. כשאתה אומר ראונד טריפ, אתה לא מתכוון לטי ראונד טריפ, כאילו, אתה לא מתכוון לזמן שפשוט עובר פולס אחד, זאת לא ההגדרה? זה הזמן שלוקח לפולס לעשות ראונד טריפ שלם. זה זמן שלוקח לאותו פולס, זה לא הקצב שבו הפולסים יוצאים. נכון. אוקיי. עכשיו, גם את הפתרון הזה, עשינו את זה כפונקציה של אומגה, אנחנו יכולים לעשות להכל טרנספורם פוריה, ואז לקבל את A כפונקציה של T, בואו נקרא לזה A קטנה במקום A גדולה, ואני אעשה את זה בשחור, לא יודע למה יצא לי באדום. היה נחמד אם העת הזה, נגיד, היה לו לד צבעוני בקצה, שהוא היה מאיר בצבע שהוא הולך לכתוב. לא הייתי צריך לגלות את זה. אבל אני חושב אם היה לו מחשב מאחור. יש איזושהי אפשרות שיש משהו, יש משהו שאני עושה איזושהי תנועה עם היד, ואז הוא הופך להיות מחק, אבל עוד לא עליתי על מה התנועה. כי לפעמים זה פתאום הופך לי להיות מחק, כי אני, כשאני מסביר לכם לפעמים, ומעיף את היד ככה באוויר, ואז אני בא לכתוב, אני רואה שזה הפך להיות מחק. אז עוד לא עליתי על זה, אבל יש איזשהו ג'סטר שאני צריך לעשות עם העת, כדי שהוא הפך להיות מחק. הנה, עכשיו שאני מסתכל על זה, זה לא קורה. לא, פעמיים לא עושה כלום.
פעמיים לא עושה כלום. אולי על הצד? לא, כלום. על המוט עצמו? לא. איפה? היי, הופך למחק! מה עשית? שנייה. הפך למחק! מעולה! ואיך אני מחזיר? וואו! יאללה, עוד 5 נקודות במבחן. מי זה? טל. עכשיו זה לא עובד לי דרך אגב. זה עובד אבל רק לפעמים. מה אני עושה לא נכון? אולי אתה צריך לעשות את זה במקום מסוים על העת, אולי יותר למטה? אתה צריך פשוט יחסית קרוב לקצה של העת. וואי. מעולה. מי זה ענת שהוא על גז? זה לא השם, זה יהודה. אני אשנה את השם. אוקיי. למה זה השם? כי אני מלמד באיזה מקום קורס על גז טבעי. אז ככה אתה קורא לעצמך? כן, ככה אני מעלה להם את ההרצאה, אז הם יודעים על מה הנושא. אתה מרצה עם מצלמה סגורה? לא, בדרך כלל לא. אז הם לא רואים את השם שלך? לא, הם כן רואים, גם כשזה פתוח רואים את השם. רואים מי האוס, מי המערך. אוקיי, בסדר. מה אתה מלמד על גז טבעי? תחנות כוח על גז טבעי. איך מייצרים חשמל מגז טבעי. זרם חזק, מתח גבוה, לא כל כך אופטיקה. איפה אתה מלמד את זה? ברופין ובבן גוריון. איך הגעת לזה? אני עובד בזה כבר כמה שנים. אני בתואר שלישי. זה קורס השלמה עבורי. אתה עושה תואר שלישי? אצל מי? אצל זאב זלבסקי. אוקיי. ואתה עובד על תחנות כוח של גז טבעי. כן, זה היום די חזק. נכון, יש את התחנה המגניבה הזאת באזור השלים, שהיא חלקית גז, חלקית שמש. נכון, זה הפרויקט היחיד שהוא טרמוסולר, והמדינה חייבה אותם ש-15% מסך הייצור יהיה בגז טבעי, אם יהיה תקלה. ואני עובד יותר עם תחנות שזה רק גז טבעי, כמו דור. רד, כמו דליה, אופי-סי. עדיף לא לשרוף גז. כלומר, ברור שעדיף לשרוף גז מאשר לשרוף פחם, אבל עדיף להשתמש בשמש. כן, אבל השמש הם בלילה. נכון. אז כשנגיע דרך אגב, רוב תצרוכת החשמל בישראל היא ביום. אז בוא נגיע קודם ל-60% מתצרוכת חשמל על ידי השמש, ואז נתחיל לדון איך נפתור את בעיית הלילה, שגם זה פתיר דרך אגב. אתה צודק לגמרי, אני מסכים איתך, היום הייצור של ה-PV של הפוטו-וולטאי הוא בערך כ-4% מרשת את החשמל. בדיוק. והמדינה חייבה להגיע ל-10% ב-2025. כן, צריך להגיע ל-60% אתמול. אפשר לאגור את האנרגיה של השמש ביום ולהשתמש בו בלילה? אפשר. יש כמה שיטות שמאגורים אנרגיה. יש כמה שיטות מאוד מעניינות שמשתמשים בעולם לאגור אנרגיה, בדיוק מהסיבה הזאת. אפשר בטריות, אבל זה לא נוח. היתרון של שימוש באנרגיית שמש, קודם כל, במדינה כמו שלנו יש לא מעט, אתה יכול לייצר את האנרגיה במקום שבו אתה משתמש בו. כלומר, לא צריך לשים תחנות מרוחקות מחוץ לערים, לא צריך לשים ארובות. אנשים פשוט שמים סולרי שמש על הגג ומנצלים את זה בשביל לייצר אנרגיה. אתה גם לא צריך להפוך, פעם היינו משתמשים הרבה במתח חילופין, מכונות כביסה, תנורים, כל הדברים האלה יותר נוח למתח חילופין, אבל בעצם היום רוב האנרגיה היא מתח ישר, והרבה מהאנרגיה הולך לבזבוז בתוך המחשבים ובתוך המתנים שלנו ובתוך הטלוויזיות, שאנחנו הופכים את זה ממתח חילופין למתח ישר. בעצם תאים פוטו-וולטאים, תאים
אנרגיה שמייצרת אנרגיה מהשמש, סולרי שמש, מה שנקרא, מייצרים ישר מתח ישר, ומייצרים בדיוק במתח שבו אנחנו משתמשים, באזור של הכמה וולט שאותו אנחנו צריכים, אז זה, מונה, זה חוסך את כל הזרם לפחות 10 עד לפעמים אפילו 20 אחוז שהולך לאיבוד בכל הדרך מתחנת הכוח אל הצרכן, שלא לדבר על האחוז שהולך לאיבוד כאשר הצרכן משתמש במתנים שמעבירים את זה מזרם חילופי למתח ישר, וגם שם, גם אם משתמשים בשנאים ממותגים, עדיין מפסידים די הרבה. אז כל הסיפור הזה של תאים סולאריים הוא אידיאלי, אבל הבעיה היא בתאים, ותאים סולאריים דרך אגב הם כבר לא יקרים כל כך, פעם הם היו הרבה יותר יקרים, אבל בשנים האחרונות הייתה פשוט נפילה במחיר שלהם, והיום אפשר לקנות תאים סולאריים במחיר נמוך, היעילות שלה זור ה-20%, אפשר להגיד. נכון, אני גם מתפרנס מפוטו-וולטאי, ומחיר הפאנל ירד מ-300 דולר ל-130 דולר בערך לפאנל, הסינים שברו את השוק. עדיין אנחנו לא נמצאים במקום שאליו אנחנו היינו שמחים להגיע, שזה אפילו אם היה תאים סולאריים ביעילות של 1% למשל, אבל היית יכולה ללכת פה לטמבוריה, או הייתם יכולים ללכת לטמבוריה, ופשוט היה שם גליל גדול, והוא היה פשוט מושך לכם, חותך, ואת זה הייתם תולים, וזהו, והייתם משלמים על זה כאילו שקלים בודדים. זה המהפכה האמיתית. כלומר, יש את כל אלה שחוקרים בשביל לנסות ולגרום לתאים האלה להיות יותר ויותר יעילים, כלומר, להיות יותר יעילים מ-30%, להגיל של 40%, 50%, והאמת היא שלדעתי אנחנו מדברים על זה בקורס של האלקטרו-אופטיקה. אני מסביר בדיוק על תאים סולאריים, איך הם עובדים ואיך משתמשים בהם. אני חושב שיש לי שם שיעור שלהם על הנושא. אולי לא. לא זוכר אם זה שם או בקורס בסוליד סטייט. יכול להיות שזה בקורס של הסוליד סטייט. אבל באחד מהקורסים אני מלמד את זה. אבל כן, זה בקורס של הסוליד סטייט. לא בקורס של רמה מקבילה, אני חושב. אז אני מלמד את זה שם. אבל אין סיבה שלא. כלומר, השמש מוציאה 1 קילוואט למטר מרובע. אתה מייצר, אתה אומר שאתה מומחה לתחנות כוח, נכון? לא, איזה שטח? מומחה. בסדר, מלמד את זה. איזה שטח... בתחום. אוקיי, איזה שטח תופסת תחנת כוח ממוצעת, נגיד אורות רבין? איזה שטח שם מגודר? אורות רבין בגלל איזה פחמית, איזה משהו ענק, ואני יודע שמייצרים בפיק שלהם בערך 2,600 מגוואט שעה. 2,600 מגוואט. שעה, okay. בערך שליש מצריכת החשמל הממוצעת בישראל. השטח הוא גדול, הייתי שם הרבה פעמים, וכמה מאות דונמים, לא יודע. אני מתפרנס גם מפיווי, אני יכול להגיד לך שבאנרגיה סולארית, אני מקים גם תחנות כוח של אנרגיה סולארית, שם מקובל 12 דונם לכל אחד מגה. זה בערך כלל אצבע. בערך. אוקיי, אבל כמה השמש נותנת לנו? מה האנרגיה שהשמש מביאה לקילומטר מרובע? אם אני לוקח קילומטר מרובע. טוב, זה אני לא יודע לענות, כי אני יכול להגיד לך את רמת הקרינה, ורמת הקרינה היא פר עונה. בממוצע לוקחים 1 קילוואט למטר מרובע. אם לוקחים 1 קילוואט למטר מרובע, כמה יש לנו בקילומטר על קילומטר? לא יודע, זה הנחת העבודה שלך, 1 קילומטר... אני רק אומר כמה השמש נותנת. האמת היא שהשמש נותנת יותר מ-1 קילוואט, היא נותנת 1.3, אבל בגלל הבדלי עונות, בגלל זווית שמש, בגלל שלא כל הזמן השמש בדיוק מעלינו בצהריים, אז לוקחים 1 קילוואט. 1 קילוואט זה figure of merit די טוב. אז מה מקבלים? כמה אנרגיה סך הכל השמש נותנת לקילומטר מרובע? לא יודע, על כל ריבוע אחד, ויש לך 1,000 ריבועים.
אני אלף ריבועים. למה לא? במטר יש אלף, בקילומטר יש אלף מטר, לא? נכון. זה בריבוע, זה מיליון ריבועים. נכון. אז כמה אני מקבל? לא, אבל גם... מקבל אחד ג'יגוואט. זה למטר... אה, כן, כן. אני מקבל אחד ג'יגוואט. זה כמה שהשמש נותנת באחד קילומטר. כן, רק מראה לך עד כמה אנחנו לא יעילים בעולם הסולארי, כי הרוב הולך לאיבוד היום. לא, אז בוא נגיד שאני לוקח תאים סולאריים שהם 20... קודם כל, אבל העניין הוא שאני לא צריך לקחת קילומטר שלם, אני לא צריך לקחת את אורות חדרה ולסגור אותה ב... שיש שם קילומטרים, לא דונמים, יש שם קילומטרים לדעתי, האזור שסגור בגדר. זה ענק, זה תחנת כוח ענקית. מה? זה ענק, זה משהו לא גדול מאוד, הכי גדול שיש. זה גדול מאוד, אני אומר, לענק, זה עיר. זה ענק, זה קילומטרים על קילומטרים, ואנחנו רואים ש... אז גם אם אני עומד עם 20% יעילות, וגם אם אני מאבד עוד 50% בגלל הולכה וכל זה, עדיין אני יכול לייצר יותר אנרגיה, אם אני לוקח את אורות חדרה, משטח אותה, אין יותר את אורות רבין, אין יותר את שם, לא מייצר יותר אנרגיה פחמית, לא, ובמקום זה אני רק שם תאים סולאריים על השטח הזה, אני מרוויח יותר אנרגיה. בלי לזהם, בלי כלום. בואו נדבר על כסף. כמה עלה לבנות את... כמה עלה לבנות את... איך קוראים לזה? את ה... את השדות הקידוח. אה, השדות הקידוח, אני לא יודע כמה זה עולה. אני יכול להעריך. אני יכול להגיד לך, באנרגיה סולארית, בניתי את המתקן הסולארי בשדה בוקר, שהוא בהספק מותקן של 5 מגוואט שעה, עלה בערך 1.15 מיליון דולר לכל 1 מגה. זה מספר שאפילו ירד קצת היום בעולם הפיבי. אסדת גז זה משהו מאוד יקר, אני לא בקיא במספרים של הקמה. קיצר, עשיתי פעם את החישוב, יצא יותר זול. כלומר, במקום לקדוח ולהוציא את הגז, היינו יכולים פשוט להפוך את כל המדינה לסולארית. והיינו מקבלים יעילות, היינו מקבלים ביטחון אנרגטי הרבה יותר גבוה ממה שאנחנו מקבלים מהגז, והיינו לוקחים כסף מתשובה, שזה גם כן אף פעם לא רע. אבל האחד ג'יגוואט הזה שחישבת, זה עבור פרק זמן מסוים? זה, כן, זה ל... לא, זה ואט, זה לא אנרגיה. את זה תכפילי בזמן ותקבלי כמה אנרגיה את מקבלת. זה הספק. זה הספק של השמש. טוב. אנרגיה סולארית זה הפתרון. כן, המדינה מאוד חמה. זה נכון, בישראל. שום סיבה הייתה שלא, כי לא ברור למה עדיין שורפים דלקי מאובנים בישראל. היינו יכולים לעבור ממזמן לשמש, לא להיות תלויים בדלק או בגז, במיוחד זה שגם מכוניות הולכות לעבור להיות חשמליות. כל המדינה הייתה יכולה להיות חשמלית, בלי בעיה בכלל. אני יכול להגיד לך גם שבגרמניה, שהיא מדינה שהיא הרבה יותר קרה, ויש לה הרבה פחות שמש, יש שם כבר 23% מהרשת שמקורו בפיבי. אנחנו רק עם 4% בקושי. נכון. טוב. בנימה אופטימית זו, אני רק רציתי להגיד ש... איפה זה? שאפשר לעשות להכל טרנספורם פוריה, אני יכול להסתכל על A כפונקציה של T, במקום A כפונקציה של אומיגה, ואז אני מקבל את ה... איך זה נראה בזמן, ואז אם אנחנו עושים טרנספורם פוריה למשוואה הקודמת, אז אנחנו מקבלים את המשוואה הזאת, אחרי הדבר הזה נעשה הפסקה. נגמר השיעור? אתה כבר על שעתיים ו-5 דקות. טוב, אז ההפסקה הייתה עכשיו שדיברנו על אנרגיה סולארית. בואו נעשה... איך אני עושה השתק? פשוט לדבר, נראה לשעה הזאת.
אוקיי. אז אני לא אספיק את כל מה שרציתי. 1 חלקי אומגה ג'י. בשנייה אני אמחק את זה. זה יופי. זה יופי. אוקיי. דו. איי. דו. טי. בריבוע. אז זה בעצם, שנייה, אני צריך לכתוב, אוי, שנייה, אני צריך לכתוב את זה ככה. A פה היה פונקציה של T ואומגה, ועכשיו אני רוצה ש-A יהיה פונקציה של, עדיין יש לו את ה-T הגדול ואת ה-T הקטן עכשיו, אוקיי? אז יש לו, יש לי כאילו שני זמנים, יש לי את הזמן הקטן בתוך הקוויטי, ויש לי את הזמן הגדול שזה מה שקורה אחרי הרבה קוויטים. אוקיי. אם תסתכלו על המשוואה הזאת לעומת המשוואה הקודמת, אז נכון, הנגזרת הפכה למכפלה ומכפלה הפכה לנגזרת, אבל כל, אבל במשוואה הקודמת, איפה היא? היא פה. הייתה לי פה את הנגזרת השנייה, והייתה לי פה מכפלה בריבוע. ואם אני עכשיו מגיע אחרי שעשיתי טרנספורם פוריה, אז אני מקבל פשוט, אני עדיין מקבל מכפלה. אני עדיין מקבל מכפלה, ואני עדיין מקבל נגזרת שנייה, פשוט התהפכו האיברים, אבל המשוואה הדיפרנציאלית היא אותה משוואה, רק, רק המקדמים השתנו. אז הפתרונות זה עדיין הרמיטיאן גאוס, והפתרון הוא עדיין גאוסיאנים, ואז צורת הפולס לסטדי סטייט היא כמו שראינו, זה ה-T בריבוע חלקי טאו בריבוע, אז כל זה מקבלים. אוקיי. הפאסיב מוד לוקינג, זה הנושא האחרון שרציתי לדבר עליו. וואי, מה נעשה? מה שקרה השיעור הבא? לא, עכשיו אחת, מתי נגמר השיעור? וברבע אם לא עשיתי הפסקה. מי אשם בזה שלא הספקתי היום? לא, הוא אשם. טוב, בסדר, אז נמשיך שיעור הבא. מה שנדבר בשיעור הבא זה, אוקיי, כל מה שעשינו פה זה Active Mode Locking. זה מה עושים כאשר ה... איך קוראים לזה? כאשר אנחנו גורמים למוד לוקינג באיזשהו אמצעי אקטיבי, במקרה הזה המודולטור, אבל, ואנחנו מוגבלים, כמו שראינו מבחינת האורך של הפולס, האורך של הפולס בסופו של דבר לא מגיע באמת לפמטוסקנד שהיינו רוצים. אז אנחנו מצליחים לרדת יותר נמוך מהקיו סוויצ'ינג, אבל עדיין הפולסים הם יחסית גדולים. כדי להגיע לפולסים ממש קטנים, משתמשים במה שנקרא סאטורבל אבזורבר, שזה חומר שבצורה פסיבית הוא אוטם כשיש מעט אנרגיה והופך להיות שקוף כשיש הרבה אנרגיה. ואנחנו נראה שהפאסיב מוד לוקינג באמת מאפשר להגיע לפולסים המאוד קצרים, כשמשתמשים בסאטורבל אבזורבר, זה אומר שאני לא צריך בצורה אקטיבית לעשות המודולציה, אלא אני שם איזשהו חומר שעושה לבד את המודולציה שאני צריך. וזה מה שאנחנו נעשה בשיעור הבא, אנחנו נדבר על הפאסיב. אנחנו נדבר על הפאסיב מוד לוקינג, וספציפית אנחנו נדבר על סאטורבל אבזורבר, שזה אומר שהאלפא שלנו הוא תלוי בעוצמה בעצם, או שליתר דיוק הוא תלוי בזמן. כלומר, הוא כבר לא קבוע, הוא לא אלפא אפס, אלא הוא שווה לאחד ועוד איזשהו, איך העוצמה נראית, חלקי איסה. וברגע שעושים את זה, אז נראה איך מקבלים מוד לוקינג הרבה יותר מהיר ממה שקיבלנו עם הפאסיב מוד לוקינג.
אז שיעור החזרה יידחה? השיעור החזרה, כן, יידחה כנראה, בקצב הזה. אז אנחנו נדבר על זה שיעור הבא. בסדר, אז תגישו לי עד התאריך המקורי. אז יהיה את זה, ו... יו, מזל שלא היית מההתחלה, אם היית יושבת פה מתחילת ה... הסמסטר, בטח הייתי מספיק חצי מהזה. אוקיי. זהו, זה הכל. כן, כן, אין שום בעיה, אני פה, אז בואו אני אפסיק את ההקלטה, ואז תשאלו אותי שאלות על מה שאתם רוצים. אז נעשה סטופ.